משחק הכדורגל הראשון בערוץ עולה עכשיו. טודודודים, קבלו אותם, כוכבי הכדורגל בכל הזמנים. אריאן, איך קוראים לו? זה רוי, אריאן, דאל, קבלו אותם, כוכבי המגרש. לא היה שום גול, תאל, לא היה. כלב ים. אלפה חמודה. יאללה. כוכבי המגרש הם, הראיתי לכם. אז מה אתם צריכים שוב? מה? מה אתה עושה? אל תהיה עם זה. את לא מכוונת. יש לי גם 4. יש לי 2 ראשונות. הכלבה עלתה למגרש. לא היה פה שום גול. הכדור אינו במגרש. מי ייקח אותו, חברים? מי ייקח את הכדור הזה? אריאן! וגם, כמו שהיא לקחה, תלמדו לחלוק. סתם. הכוכבת, הכלבה! לא! רוי ופר רבים. ריב שהגיע לירח, עד לירח שומעים אותם.